אהלן, אני רעות והזמנתי את ענת אביעד למסיבת הפתעה לחמותי שארגנתי, והיא נתנה שם ממש מופע סטנדאפ מדהים, היה ממש מצחיק, זה דיבר לכולם. אחרי שהיא הלכה עדיין המשכנו לדבר על הנושאים שהיא דיברה עליהם ולצחוק מהדברים שהיא אמרה, וכולם זוכרים אותה עד היום, ואנחנו מאוד אהבנו אותה, ואני ממליצה עליה בחום. היא אלופה, היא הכי טובה שיש. ענת, אני מתה עלייך. ביי.